יש מזמור שאנחנו אומרים בהדלקת נרות, מזמור חנוכת הבית לדוד, ואחד הפסוקים האחרונים שם, דוד המלך אומר, הפכת מספדי למחול לי, אז יהי רצון שהמספד הגדול והקושי והחושך והסבך הזה שנכנסנו אליו יהפך למחול ענק, מחול של אהבה, של שמחה, של שלום, של שלום בינינו, שישאר וישמר לנו. לראות את החיילים שלנו נלחמים ואת החיילות וכולם מוסרים נפש ובאמת מכל הלב נותנים את הכל, וזה לא מובן מאליו, ואנחנו הכי מעריכים את זה בעולם והכי מצדיעים לכם, ואנחנו גאים בכם ומתפללים לשלומכם. אז רק פתח לנו שערי ביטחון, שערי ניצחון, כי אין לנו מלך אלא אתה, סיבת הסיבות. תקשיבו, יש משהו מדהים באור הזה של חנוכה. האש הזאת היא גם שורפת והיא גם מהירה. שני הדברים האלו תלויים בנו, עת לשרוף ועת להאיר. צה"ל עובד בכל המישורים, גם מאיר וגם שורף מה שצריך, ואתם הרעים, אתם המוצלחים, אתם האהובים. היינו פה שבוע אחרי שהתחילה המלחמה, ומאז ב-54 מקומות שאיש העירי בו נמצא איתנו פה חבר מניו יורק שעזר לאירועים האלה לקרות, קוראים לו יוסי פופק. יוסי, תודה רבה שבאת ותודה רבה שהבאת לנו את זה. חושך לגרש וידינו אור באש, כל אחד הוא אור קטן, אור איתם. זוכרים שרואים את האור, האור גובר על החושך, על השפלים האלה, הארורים האלה, וזה בזכות הביחד הזה, בזכות האנשים היפים והגיבורים שנמצאים כאן. השם ישמור אתכם. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לשוב הביתה.